בעיקר כי אני מרגישה, כבוד השרה גמליאל, שבשבוע האחרון נרמסות פה זכויות של אזרחים על גבי אזרחים ומיעוטים על גבי מיעוטים, על לא עוול בכפם. אני מרגישה בפעם הראשונה מזה המון זמן לא חלק מהמדינה הזאת. אני מרגישה כעס כל כך עצום, כי השפה שלי, שפת האם שלי, קיבלה מעמד מיוחד. אני מרגישה כעס כל כך עצום, כי בדואים ודרוזים שמשרתים ונותנים את הדם שלהם למדינה, תקעו להם אצבע משולשת בעיניים. אני מרגישה כעס כל כך עצום, כי אני משלמת מיסים, והיא משלמת מיסים, וכולם פה בבית משלמים מיסים, ולראש הממשלה פטרו אותו ממיסים על הוצאות פרטיות. מה קורה לכם? מה קורה לכם? יש פה אזרחים במדינה הזאת שאתם לא דואגים להם, ואת השרה לשוויון חברתי, את אמורה להיות השרה הכי חשובה בממשלה. לא שרת התרבות, לא שר החינוך, לא שר הביטחון, זאת את. את אמורה לדאוג לשוויון החברתי שלנו, ואני מרגישה שהמדינה הזאת הפכה להיות הפקר. אני מרגישה שלקחו לי את המדינה מהידיים, שלוקחים את המדינה ומוציאים אותי מחוץ למעגל הישראלי שאתם כל כך רוצים שאני אשתייך אליו, וזה לא פייר. זה לא פייר. ראשית, סליחה גברת הריש, את מתלהמת כאילו מישהו גזל ממך משהו. מגלגלת עיניים צדקניות, אבל האמת היא שאת מודל של האמרה וישמן ישרון ויבעת. את זאת שיורקת לבאר שממנה את שותה, והבאר הזאת היא מדינת ישראל, שרק בה, לא בדמשק ולא בעזה או בקהיר, היית יכולה להופיע כאישה מחוצפת, בעלת עמדה בכירה בתקשורת הכזבים, טלנטית עם שכר שלא היה מבייש ראשי ממשלות, ואת באה להעמיד פנים של מקופחת. לא, את מופלט לטובה דווקא בגלל מוצאיך, בגלל שזאת מדינת ישראל, מדינה שבה יש שוויון לכל האזרחים, גם לאנשים כמוך ששונאים את המדינה ומוציאים את דיבתה רעה. ובכן, מי שתוקעת אצבע משולשת ישר בעין של עם ישראל, זאת את. אבל לא ניתן לך להמשיך במסע ההסתה הזה ללא מענה. בנוגע להסתה שלך כנגד חוק הלאום ושל כל השמאל, תכניסי לעצמך טוב לראש, גברת הריש, זאת מדינת הלאום היהודי. לא זכינו להבטחה של הקדוש ברוך הוא על ארץ הבחירה, לא סבלנו 2000 שנות, לא התפללנו, נאבקנו, הקזנו את דמנו במאבק כדי להקים כאן מדינת כל אזרחיה וכל מסתנניה וכל שונאיה. לא ולא, על אפך ועל חמתך לא תקום כאן מדינת כל אזרחיה וכל שונאיה. זוהי מדינת הלאום היהודי. אומנם חבל שחוק הלאום חוקק באיחור של 70 שנה, אבל טוב מאוחר מאשר אף פעם. תתביישי לך, לוסי אריס. עם ישראל דוחה את ההתלהמות והצביעות שלך בשעת נפש.